שני מטיילים ישראלים קיפחו את חייהם ברפטינג בנהר בפרו. מה מושך את הצעירים הישראלים כבר שנים רבות לטייל בדרום אמריקה? אז שוב, שלום לכם נעמה וינון. שלום. שלום. אתם בתיאטרון פנימה הפכתם את השאלה הזו למחזמר, ועוד מחזמר רוק. אז לפני שנדבר על המחזמר, כמה מילים על התיאטרון שהקמתם פנימה? שם מיוחד משהו. מה הרעיון? קודם כל, אחד הדברים שמשותפים להצגות שלנו, הצגות שאני ונעמה עושים ביחד, היא מביימת, אני כותב, אני עושה גם מוזיקה, היא גם כותבת. אחד הדברים שבאמת משותפים זה הצגות שמתעסקות באמת בשאלות שנוגעות גם לנפש של האדם, פנימה גם לחברה שלה, שנכנסות לתוך הדברים האלה שאנחנו הרבה פעמים נוטים להדחיק או לשכוח, ובאמת מביאות לקהל את החוויה הזאת בצורה מאוד מאוד מוחשית. זאת אומרת, אתם רוצים שהקהל שראה מחזה שלכם מסתכל פנימה אל תוכו, ויצא עם איזה סימן שאלה או שניים מההצגה? כן, אנחנו לא מחפשים, הרבה פעמים אנחנו לא אומרים אמירה, אנחנו יותר שואלים את השאלה. לדוגמה, אחת מההצגות שלנו מתעסקת בנושא של אלם קרב, קוראים לה מה הבעיה שלך. נושא לא קל. לא. אז אנחנו לא באים עם תשובות, אנחנו מעלים את הנושא שהוא לא תמיד מדובר על הבמה, ונותנים לקהל לחוות ובאמת לשאול את עצמו מה היה אפשר לעשות אחרת, איך הם היו מתמודדים. איפה ההצגות מתקיימות בדרך כלל? בתיאטרון, קודם כל, הבית של שלושת ההצגות הראשונות שעשינו בתיאטרון הסמטה, תיאטרון ביפו עתיקה. מקום קסום. נכון. אנחנו מעבר לזה, גם רצים בכל הארץ, עכשיו בקרוב יש לנו הצגה בתיאטרון החאן בירושלים, יש לנו בקרמיאל, בעפולה, בבאר שבע. וכל זה בלי תמיכת הממסד. נכון. אז נגיע לזה בהמשך, אבל בואו נדבר על ההפקה החדשה שלכם. זה לא דבר שכיח מחזמר רוק במקומותינו. לא? מסתבר. מסתבר. ואתם בכל זאת ניגשים לאתגר הזה. ומי יספר לנו על המחזמר? אני קודם כל אגיד שאני במשך שנים, אני גם למדתי 3 שנים בית ספר רימון. אני כל החיים במין ג'אגלינג אינסופי בין המוזיקה ובין התיאטרון, מה אני יותר רוצה, ובעצם הרעיון של... ואז בחרת לשלב בין השניים. ואז זהו, פתרון הקסם היה לשלב בין השניים, להביא את המוזיקה שאני עושה לתוך ההצגה שלי. וגם הנישה של מחזמר רוק גם יכולה להביא בתוך השירים גם איזשהו ערך שאי אפשר בהצגה רגילה. משהו, חוויה שהיא גם רגשית, נגנים חיים על הבמה, ולא איזה משהו שהוא מכני יותר. 2 מילים על סיפור המסגרת, או 2 משפטים? זה מספר על צעירים שיוצאים לטרק בג'ונגל מסוכן בדרום אמריקה. 3 מתוך 4 לוקחים סמי הזיות בתוך הג'ונגל. ודרך סמי הזיות הם לצערם או שלא לצערם חוזרים לרגעים מאוד קשים שהם נטו להדחיק וקיוו שישארו בפינה בתוך הנפש שלהם בארץ ישראל. ולאט לאט הדמיון והמציאות הכל מתערבב ואין חילוץ שנראה לעין, והמצב הזה לאט לאט גם בעולם האמיתי הופך להיות סכנה מאוד מאוד מוחשית. נתקלתם בזה בעולם האמיתי? אתה לא צריך לפרט לגבי מה ואיך, אבל... כן, אנחנו גם יכולים לספר. אנחנו בעצמנו נסענו לאותו טרק. אנחנו כמובן חווינו דברים אחרים, אבל הטרק שלנו גם מסתבך. רק שנינו יצאנו לטייל. עם מדריך, כן, בג'ונגלים, בפרו. מסתבר בדיעבד שמדריך היה נוכל או קטן, to make long story short, היינו בסכנת מוות מוחשית, והגענו אחרי זה, היה לנו בילוי נהדר של 3 ימים בבית חולים פרואני אחרי הטיול הזה, שגם אליו... חוויה מרגשת. כן, זה עוד אחרי שאני קיוויתי שנהיה חיים, אחרי שלצערי חבר שלי מהשירות הצבאי נהרג בג'ונגלים של קולומביה כמה חודשים לפני זה. אבל... טוב, אז כנראה שחומרות הפולניות סוף טוב הכל טוב, כי אתם פה באולפן, ואתם יוצרים וחיים ובועטים. דיברנו על מחזמר רוק. יש לך איזה דוגמית בשבילנו? פה. ככה פה באולפן. אתה יודע מה? בסדר. במקרה הכינותי מראש. הבאת איתך גיטרה. נכון. אני אגיד שנייה, אבל משהו... אני אגיד על השיר שאני עושה עכשיו. זה שיר שמתאר את הדרך. רבים יודעים שהדרכים הם לא כמו הדרכים פה.
דרכים מאוד מסוכנות. בדרך לג'ונגל היה לי את 14 השעות הכי מפחידות בחיים שלי. על סף תהום לפעמים. כל הזמן על סף תהום, כשכל פעם שמגיע רכב ממול, יש את הרכב שמתנדב להיות גלגל אחד באוויר. מאוד מפחיד. ודמיינתי תוך כדי הנסיעה הזאת, יש לי אגב פחד גבוהים, דמיינתי תוך כדי הנסיעה הזאת את כל הטוקבקים וכל האנשים וכל התקשורת מדברים, מה הם יכתבו על הבחור הלא אחראי הזה שעשה את הטיול הזה ועלינו. זה היה יום ונורא, זה קצת מתאר את החוויה. אז בוא תן לנו ככה דוגמית עם טעימה. התהום כל כך שחורה והכביש פה לא קיים, אין פה איך ללחוץ עצור בדרך אל סוף העולם. מדמיין לי איך עוד מעט הדרך תיגמר, יפרסמו את תמונתי ובתקשורת ייאמר. היא חסרת אחריות, הוא טיפש ויהיר, הוא שרד מלחמה ואז אף באוויר, איזה מוות טיפשי, הוא היה כה צעיר. מסכנים ההורים, כה כבד המחיר, מסכנים ההורים, כה כבד המחיר. ירידה כל כך תלולה, זה מרגיש כל כך נורא, כבר שעות שרק יורדים והתהום כל כך שחורה. מדמיין לי איך עוד מעט הדרך תיגמר, יפרסמו את תמונתי וגם בבית ייאמר. היא חסרת אחריות, הוא טיפש ויהיר, הוא שרד מלחמה ואז אף באוויר, איזה מוות טיפשי, הוא היה כה צעיר. מסכנים ההורים, כה כבד המחיר, מסכנים ההורים, כה כבד המחיר. תודה רבה, תודה רבה. כן, אז זאת רק הדוגמית, ובואו ככה תספרו לנו מה יהיה על הבמה במחזמר. זהו, זה היה רק אני, אבל בפועל יש עוד שחקנים, זמרים, להקה חיה, ריקודים, מסכות. ואני חייבת להוסיף שהוא שר מדהים, אבל ביחד הם פשוט מדהימים. אז יש כמה זמרים, נכון. ושהם שחקנים גם. נכון. ואיזה כלים מנגנים? גיטרה חשמלית, גיטרה בס, טופים, קלידים, לפטופ, זה הרבה דברים ביחד, זה להקה שנשמעת ביחד חבל על הזמן. עם הרבה אנרגיות טובות. הרבה מאוד אנרגיות טובות. כמה שחקנים? 4 שחקנים זמרים. ויש בימאית, ומחזאי, וכוריאוגרפיה, ותאורה. ואמנית מסכות. ואמנית מסכות. ותלבושות. וכל מה שההפקה כזאת צריכה בתיאטרון, למחזמר, וכמובן אכסניה להופיע בה, וכרטיסים, ויחסי ציבור, וכן הלאה, וזה עולה הרבה כסף. ואתם לא תיאטרון רפורטוארי שנתמך גם על ידי המדינה או הרשות המקומית, אז מאיפה תביאו כסף? אז החלטנו קודם כל באמת לפנות לאנשים שאנחנו הכי רוצים להיות נאמנים להם, לקהל שלנו. איזה יופי. דיברנו בתחילת השידור על הציבור, אז אנחנו גם פונים אליו. אז פתחנו באתר שנקרא Head Start, מקום. שנאמר שהוא אתר גיוס כספים לאומנות. נכון, ופרויקטים שונים ומשונים. אתר שבו אנשים יכולים פשוט מראש
לקנות את הכרטיסים להצגה, לקנות דיסקים בהופעה חיה של ההצגה, לקנות שיעורים באומנויות או במה שאנחנו עושים, לקנות הרבה מאוד דברים שאנחנו מציעים להם, ובכסף הזה אנחנו בעצם נממן את ההפקה המאוד יקרה הזאת והמאוד חשובה הזאת. אז זה רעיון מאוד יפה. היכנסו ל-Headstart. אתם בעצם... אפשר לחפש בגוגל, טריפ, מחזמר רוק, Headstart. מאוד קל למצוא. למחזמר קוראים טריפ. נכון. הנה הזכרנו. חשוב. כן. Headstart טריפ, אתם תגיעו. Headstart טריפ אתם תגיעו, ואתם לא משקיעים ולא תורמים, אתם בעצם רוכשים. נכון. את מה שהייתם רוכשים ממילא בקופה. נכון. אבל אתם גם בזה שותפים ליצירה, ומאפשרים יצירה. הוא יצירה מקורית בישראל, וזה לא דבר של מה בכך. אז ייכנסו ל-Headstart טריפ, רכשו כרטיסים, רכשו דיסקים, כדי שהמיזם הזה, האומנותי, יוכל לצאת לדרך. תודה לכם נעמה וינון. תודה לך. זוג מקסים, יוצרים נפלאים. היה לעונג, תודה רבה. כל מה שנשאר זה לחכות למחזמר, לטריפ. אז עכשיו,